כדי נהיגה, אני ככה מהרהרת, ושמתי לב שכתבתם על מה שכתבתי היום, שזה קשה לנסוע לבד, ואיזה מזל שיש ווטסאפ, בקשר עם, שאפשר להיות בקשר עם אנשים, והמילה הזאת לבד, לאורך השנים, הייתה ממש מפחידה עבורי. פחדתי להיות לבד. רציתי להיות עם חברים, רציתי להיות עם אחרים, רציתי. אבל זה לא משנה כמה, היו סביבי אנשים, תמיד הרגשתי לבד. ואני יכולה להגיד לכם שגם עם הטיול בחלק של המשפחה, כשהייתי בשיפוט, הרגשתי לבד. הרגשתי ששופטים אותי. שכחתי שכששופטים אותי זה אומר שאני שופטת קודם, אבל זה, הלבד הזאת, המילה הזאת, היא ממש ממש הייתה עצם בגרון שלי המון המון שנים. ואני יכולה להגיד לכם שאני כבר כמה ימים לבד, אבל מרגישה הכי ביחד שאפשר. אז ככה בדרך שיחקתי עם המילה לבד. אתם יודעים שאני פריקית של מילים ונורא אוהבת ככה לראות מה עוד יש בתוכם. ובתוך המילה לבד, אם מסכלים את האותיות, אז יש גם את ה... להתבדל, בדל, כן? ואז פתאום קלטתי שכל כך הרבה, כל החיים הושתנו להאמין שצריך להתאים לסביבה, לחברה, להיות כמו כולם, אוקיי? להיות כמו כולם כדי לא ללכת בדרך לבד, כן? לא להיות לבד, ללכת כמו כולם. וזה בעצם סוג של התנגדות להתבדלות שלנו, לשונות שבנו, בזה שאנחנו כל הזמן רוצים להיות כמו כולם. ואני כבר הרבה זמן אומרת, סליחה אם אני ככה שוחדת כמה פרות קדושות, שלהרגיש שייך ומתאים זה, לאחרים, זה נדון לכישלון מראש, כי זה רגעי. ואז שזה נעלם מהחיים שלנו, פתאום זה חסר. ולהפך, כשאנחנו רואים את השלם בנו, גם עם השאלה הזאת של מה אני יכול להוסיף, זה מחזק מאוד את העניין הזה של אנחנו כבר שלמים, אנחנו כבר שלמות. כל מה שאנחנו צריכים זה להיות בשלום עם עצמנו. אז זאת המתנה שלי לכם, כי אני ממש לא מרגישה לבד. אני מרגישה כל כך ביחד עם עצמי, ולא, לא צריך להיות לבד כדי להיות בחופש. כשאם אתם מגדירים לבד כחופש, אז זאת התנאיה, ואז אין חופש, כי אנחנו לא אוהבים גם להיות לבד. אז זה גם עוד סוג של להתנגד להיות החופש לבחור, כן? אז סליחה שאני חופרת לכם, אבל זה היה לי כזה מאוד ככה חזק העניין הזה, שבעצם ההתנגדות להיות לבד זה בעצם ההתנגדות להתבדל, למצוא את הביטול שלנו, את מה שקל לנו, ייחודי לנו, הקול האמיתי שלנו, ומה אם זה כל מה שאנחנו צריכים להסכים להיות אחרים שונים, ולראות את הביחד קודם כל בתוכנו, כי אם לא נראה את הביחד בתוכנו, איך נהיה ביחד עם אחרים? אז לבד לא קשה לי, ממש לא. הרבה יותר קל לי מאשר להיות בחברה של אנשים לאורך זמן. הזוגיות הזאת עם עצמי, זה אחת המתנות הכי גדולות שנתתי לעצמי. וכן, זה לא סתם שאני חותמת, יוצרת מערכת יחסים אחרת עם המציאות, כי זה לגמרי זה. מה אם הכל כבר יש בנו? ועכשיו, מה עוד אפשרי שיהיה טוב מזה? אז להתראות באמלפי. ביי, אני בקרוב מגיעה לשם. Bye.